דואליס נולדה מרעיון להקים קרן הון סיכון חברתית בעסקים חברתיים. דואליס הביאו לעולם של תעסוקת צעירים את השותפות בין מעסיקים לבין צעירים, היכולות והצרכים שלהם, תעשו את המאץ' הזה ביחד. וכך בעצם הגענו אל המודל שאנחנו עושים היום, שבו אנחנו פונים אל מעסיקים, בואו תעסיקו צעירים וצעירות במצבי סיכון, אנחנו דואליס נתמוך בכם, נלווה אתכם, וככה בעצם יהיה רווח כפול. העובדים ימצאו עבודה ויתמידו בה, והמעסיקים יוכלו להתמודד עם קושי שמאוד מפריע להם בחיים העסקיים שלהם. כשיצאנו לדרך, אנחנו הקמנו עסקים חדשים שהם היו חברתיים במקור שלהם. ותמיד עשינו את זה בשותפות עם יזמים ומנהלים שבאים מהתחום. אז למשל במסעדות חברנו לקבוצות, כמו הקבוצה של אייל שני למשל, שהם יטפלו בצד העסקי של ניהול המסעדה, ואנחנו בדואליס מטפלים בצד של ליווי של האוכלוסיות החלשות, של המשתתפים בתוכנית החברתית, ומצד שני מלווים את המנהלים ואת השפים כדי שהם ידעו מה לעשות בסיטואציות שנוצרות כשעובדים עם אוכלוסיות חלשות. צעירים במצבי סיכון זו הגדרה מאוד מאוד רחבה, אלה צעירים שעברו משבר אישי בחיים שלהם, ובעצם בעקבות אותו משבר הם מתקשים למצוא את הדרך שלהם בעולם, בין אם זה בתעסוקה, בלימודים, במגורים. דואליס בעצם מצליחים לתת להם מענה בתחום התעסוקה, לעזור להם למצוא מחדש את הכוחות שלהם ולהשתלב מחדש בעבודה. אני רחמים, אני בעל תעודת הנדסאי תעשייה וניהול, וכיום עובד בחברת אילן קלילס. עברתי הרבה אתגרים, מדואליס עזרה לי איך בעצם אני מתמודד עם האתגרים האלו. היום אני מצליח לתקשר עם אנשים בביטחון מאוד גבוה בעבודה. אלומה היא עמותה ותיקה, היא עובדת בשנה עם 60,000 צעירים במגוון של תוכניות. יש לנו תוכניות הכנה לשירות משמעותי של הנגשת השכלה גבוהה, והתחלנו בשנים האחרונות גם להיכנס לכל הנושא של תעסוקה. ובמקום הזה החיבור לדואליס היה מתאים מאוד כמו כפפה ליד. החיבור הזה בין ארגון שהוא מוביל בתחום הצעירים והנגשת השכלה גבוהה והנגשת שירות, לבין דואליס שארגון בוטיקי, סטארט-אפ חברתי שיודע לייצר תוכניות מהירות ויעילות בתחום התעסוקה, הוביל בעצם למיזוג הזה, לחיבור בין דואליס לאלומה, שבמסגרתו בעצם דואליס נכנסת לתוך אלומה. היתרונות הגדולים של המיזוג הזה זה דבר ראשון שנצליח לתת שירות ביד להרבה יותר צעירים וצעירות. דואליס מביאה את הניסיון מהשטח, את ההיכרות עם המעסיקים, והאלומה מביאה תשתיות, יכולת גדילה, וביחד אני מאמינה שאנחנו נוכל להגיע להרבה הרבה יותר צעירים מכל גווני החברה הישראלית. החזון שלנו בעצם לקחת את המודל שעבד בצורה מצוינת לצעירים וצעירות במצבי סיכון, ולהציע אותו למגוון הרבה יותר רחב של צעירים בחברה הישראלית, ככה שהידע והניסיון שנצבר בדואליס יוכל לתת מענה תוך ממש שנים ספורות לעשרות אלפי צעירים בשנה, ולאלפי מעסיקים שיוכלו ליהנות בעצם מהכניסה הזאת לכוח העבודה. צללנו את הדרך לעמותות אחרות ולארגונים חברתיים לאמץ דברים שהיום נראים כאילו מובנים מאליהם בעולם החברתי, של לשלב בין פעילות עסקית ופעילות חברתית, לשלב תעסוקה של אוכלוסיות חלשות בעולם העסקי. המשימה שלנו היא שכל צעיר וצעירה ידעו שתעסוקה זה לא רק שכר, זה ערך עצמי, זה מימוש עצמי, זה דרך להגיע לחלומות שלהם, זה דרך להיות הם. ככל שהיום אנחנו ניתן יד ועזרה ליותר צעירים וצעירות להשתלב בתעסוקה איכותית, כולנו כחברה נעמוד עוד 15 שנה הרבה יותר חזקים, עם הרבה יותר חוסן ואיתנות. אני רוצה להודות לכל השותפים שהלכו איתנו בדואליס את הדרך ב-15-16 שנה האחרונות, ולארגונים החברתיים שליוו אותנו ועבדו איתנו ביחד, לגופים הממשלתיים, וכמובן לתורמים ולמשקיעים שבלעדיהם דואליס לא הייתה קמה מתחילת הדרך.